מה קורה אנשים, קוראים לי אדם הרפז. אני רוצה להראות לכם משהו די הזוי שבדרך כלל קורה. אני הרבה פעמים לוקח אנשים כאילו איתי שהם יותר חלשים ממני ברנק, וכאלה כמו שאתם רואים אני כמעט תמיד בכל רנק אחד, ואז יוצא לפעמים ממש דברים מוזרים וטרולים אם אני לוקח איתי מישהו בפארטי. ועכשיו אני אראה לכם אחד מהסרטונים ש... משהו עזוי לגמרי, אתם צריכים לראות בשביל להאמין. לא יודע איך, אבל בסוף ניצחנו את זה. בבקשה, תראו. What's this? A hero has left the battle. Hero slain. Welcome back. Welcome back, hero. What's this? A hero has left the battle. Gather tribute or face my curse. The choice is simple. Welcome back, hero. What's this? A hero has left the battle. Welcome back. What's this?